שמעתי שכולם מצולמים מזמן המלחמה, כולם מירושלים. אבל אצלי בגולן, זה המקום הכי יפה שכבשנו. אין לנו שום תיעוד מהקרבות שעשינו שם. אני אומר, אתה יודע מה? תן לי את כל הכוחות, ואני משחזר לך את כל המלחמה. סוף שבוע האחרון הגיע לו מידע שמדבר על בחור, בן אדם פליליסט בגדול. אמרתי לו, מה אתה מצלם לי בתוך הבית? מי אתה? אין לך שום דבר בבית שלא חוקי. אמי לי חבט סלאח, זרעו ג'וה. קול יעני לקיו הימן. פעם הראשונה שאני ראיתי בחיים שלי סטנט, מרגע זה התאהבתי. ואז החלטתי להיכנס לקולנוע. כל מה שתלוי פה זה אמיתי, או שהכל רפליקות? הכל רפליקות. קולנוע זה שיגעון. את לא היית עושה הכל בשביל סצנה טובה.